הוא רוצה אותה מאוד יודע שהיא לא מעוניינת ממשיך בכל זאת יחוץ את זה היא לא מקבלת מורידה לו את היד שהוא הניח עליה הוא ישלם את המחיר כשהיא תגיד לו עוד רגע עוד רגע ומכאן הכיתה בלם רב ומכאן הכיתה בלם רב ומכאן כולנו בהלם רב ומכאן כולנו בהלם רב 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 ומכאן הכיתה בהלם רב ומכאן הכיתה בהלם רב אולי יבוא חקירות ועניינים פליליים יהיה גם צו הרחקה עדיף שילמד את הלקח מפני כל זה ומכאן הכיתה בהלם רב ומכאן הכיתה בהלם רב ומכאן כולנו בהלם רב ומכאן כולנו בהלם רב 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 הכיתה בהלם רב ומכאן הכיתה בהלם רב ומכאן הכיתה בהלם רב ומכאן הכיתה בהלם רב